אני שיר, מבקרת המסעדות של ויגן פרנדלי, ואני נמצאת היום בקפה לואיז בסניף רמת החייל לבדוק מה יש להם להציע לקהל הטבעוני. אבל היום יש איתי אורח מיוחד מאוד. בואו. היה לנו מאוד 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 טעים. מדובר במגוון עצום של מנות טבעוניות, כולן גם מאוריינטציה בריאותית מאוד ברורה. היה אפשר לראות מה בלי גלוטן, וכל המרכיבים רשומים בתפריט, מאוד נוח למי שרוצה לדעת בדיוק מה הוא אוכל. כל המנות היו עשירות, גדולות, ממש מנות מאוד מאוד נדיבות, ובאופן אישי המנות החביבות עליי היו הקרמבל תפוחים שאכלתי בסוף מקמח טף, שהיה מדהים ונימוך וממש מנה נהדרת, והשקשוקה הטבעונית שאני בודקת כמעט בכל מסעדה שאני הולכת עליה, והיא הייתה ממש ממש טעימה, עם עגבניות טריות ועם גבינה טבעונית מעל, משהו פשוט מעולה. יש לנו עוד כמה מנות שאנחנו רוצים להמליץ עליהן, אבל בואו אני אעביר את המצלמה לעומרי בשביל זה. אז זו הייתה הביקורת הראשונה שהתלוויתי לגברת שיר לוי, מאוד מאוד נהניתי. הזמנו חצי מהתפריט שהיה פה, כמעט כל מה שהזמנו היה מעולה. אהבתי במיוחד את הריזוטו, האמת שהייתי ממש ממש מוצא, פשוט מעולה, אחת המנות האהובות עליי מבין כל המסעדות, כל המנות. וגם הפיצה מאוד הפתיע אותי, הייתה מעולה, הייתה פיצה שונה, עם גבינה מאוד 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 טעימה, הם שמו פשוט כמויות עצומות של גבינה, טבעונית כמובן. רגע, אני רוצה לחכות את הסגיר שלך. אנחנו מאוד מקווים שנהנתם לצפות בביקורת. כל הביקורות אתם יכולים לצפות באתר של הויגן פרנדלי. נתראה בביקורת הבאה, לא איתי, עם שיר לוי. ביי!